כבר שבוע ימים מנסים להביא אותי לחקירה דרך הטלפון, שזה גם ככה לא חוקית להזמין אותי דרך הטלפון, לתחנה שם בצפון תל אביב, ואני אמרתי, זה חופש הגדול, אני נמצאת עם ילד, אני לא אוכלה לטייל את הכל לרחבי הארץ. שאם הם כל כך מעוניינים לחקור אותי, הם יכולים בשכונות. וכנראה אני כזאת חשובה שבאמת הביאו את החוקר לפה לשכונות. והזמינו אותי היום לחקירה, אבל אני רוצה להגיד לך שלא מקובל עליי בכלל הדרך שלהם. להתקשר אליי ולהגיד לי, אם אני לא אגיע לחקירה, אז יבואו לקח אותי בניידת, והילד יהיה בטראומה. אנחנו נתמדים, אנחנו נלחמים למען השכונות, למען האוכלוסייה החלשה יותר, למען החוסר שוויון שיש פה בשכונות, החינוך, הרווחה, הכל. סך הכל אנחנו עושים משהו ש... דווקא אני מאוד מאוד מצדיקה את זה. אני מאוד מזה, אם לא אנחנו אז מי? הוא קבע 10 שבועות בשוסטה, ולא נראה לי שהם אוהבים את זה כל כך. נראה לי שמאוד הם רוצים שאנחנו נתרחק משוסטה ומלפיד, ולא נוח לו המשכנים שלו. אנשים חושבים שמזמינים את ראשי הקבוצה, אין ראשי קבוצה. אנחנו כולנו ביחד, קבוצה של פעילים חברתיים, שאנחנו באמת משתדלים לדאוג לשכונות. לאוכלוסייה החלשה יותר, אנשים שלא יכולים לעזור לעצמם. וזה סך הכל התפקיד שלנו, זאת הקבוצה הזאת. אני חושבת שמחפשים אותנו, באמת מחפשים אותנו, על שטויות, בשביל להחיק אותנו.